שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, לשני בספטמבר 2016. אני מקווה שהימים עוברים עליכם אה, בצורה טובה וחיובית, שהליקוי אה, עבר עליכם בצורה טובה וחיובית. ימים משמעותיים, עוד כמה ימים, השמיים קצת יירגעו, הלחץ קצת ירד. כפי שכבר מזמן אמרתי, מתחילת ספטמבר ואילך, אנחנו מתחילים אה, קצת להירגע. שמיים עוד לא רגועים בשבועיים הקרובים, אבל זה כבר לא מה שהיה לנו בחודשים האחרונים. אז להחזיק עוד קצת מעמד, ואנחנו כבר שם. היום הירח בבתולה במולות לחירון, יש לנו זמן שיכול להיות מאוד רגיש, אנחנו יכולים להיות מאוד פגיעים, פגיעים במיוחד, להיפגע בקלות, או להיות מאוד בקשר עם הכאב שלנו או של מישהו אחר שקרוב אלינו בחיים, עד הצהריים, אחר הצהריים, אבל מאחר הצהריים, ה... השמיים הופכים להיות הרבה יותר נעימים, הרבה יותר יפים. הירח נצמד למרקורי, שאומנם בנסיגה, אבל צמוד ליופיטר, ולאחר מכן גם אה, ימשיך אל ונוס לאורך הלילה. זמן שבאמת אנחנו יכולים גם לחוות תקשורת מיטיבה עם אנשים בסביבתנו, תקשורת עמוקה, מחכימה, אה, מפתחת ומרחיבת אופקים, ופשוט ליהנות ולקבל מזג הרבה יותר אופטימי ונינוח. וקליל ממה שאנחנו אה, היינו רגילים אליו בימים האחרונים. אז באמת שתתחיל לנו שבת נהדרת, תודה רבה שהקשבתם. והיום, אם, אנחנו, אם אתם רואים את זה לפני השעה 12 בצהריים, אני עולה לייב לשידור לענות, לענות לכם על השאלות שלכם לגבי אסטרולוגיה התפתחותית. בחינם אין כסף, אני אשמח לראות אתכם שם, כאן בועז פיידר, להתראות.